רומניה! רומניה! זה רק בשבילך, ננסי, רק בשבילך, מה אני בזה בכפרה שאני נשמה? אתה יודע למה הם ניצחו, אבל זה די טבעי, אתה יודע, הם גנבו את הניצחון, נשמה. הם גנבו את הניצחון, אתה יודע, אני שמעתי שדומיטרסקו, השחקן שדיברת עליו, שהוא הכניס לו במשחק. אתה יודע, הם שחקנים שאתה חושבים הרומנים, הם בעייתיים בחשיבה. אז הוא אמר לו, דומיטרסקו, אני רוצה שתשמור על כל רוח, הוא מסתכל עליו, איזה מספר הוא. בסדר, חבר'ה, אנחנו נעשה חיים היום, אני מרגיש את זה, יאללה, איזה יפהפיות, כמה יפהפיות בקהל, יאללה, כמה... יאללה, לא יאומן, לא יאומן. תפוזינה, מה שלומך, הכל טוב, נשמה. בסדר, אופה, גם, חבר'ה, דוד מאה, אוהד ביתר, חבר'ה, בן אדם יקר, בן אדם יקר. סחטן, יש פה אנשים בכלל, יש פה אנשים קבועים בטברנה, אני רוצה שתכירו כמה, קום שנייה, אתה הקבוע הראשי, אני רואה פה, כל פעם סתובב, סתובב לקהל, סתובב שירו אותך. חבר'ה, הוא לא מזכיר לכם את דדי צוקר אחרי סטרואידים בכלל. לא, בחייאת, קצת דומה לדדי סטרואידים. לא מתעסק איתך, יאללה, איזה נשים, אתה נראה לי גם... תרגע, אתה על דור הסלדאי, מספיק. כמה אתה מוחא כפיים, נשמע, הכל בסדר. יש פה קהל מיוחד במינו. בסדר, הודים הגיעו, אה? הודים, אה? קונדה בנה, קונדה אונדה, אונדה, אה? קונדה בנה. קום שנייה רגע, קום רגע אתה. חבר'ה, השרוף, חבר'ה. יאללה, נשמה, הודי? הודי שאני טועה, שב חמוד, תרגע, הודי. אבא הולך על גחלים, אה? אבא הולך על גחנים, אה? איזה חמוד אתה, יאללה. בטח יש לו... ראיתי, האמת, ראיתי איזה פיל מסונדל בחוץ, אני עכשיו מתחיל קשר. ראית פעם, אני לא רוצה להיות גס, אבל ראית פעם הודי מגיע לזקפה? בסדר, חמוד. גם... תראה, מה זה, שולחן של הודים שאני? גם אתה הוד? לא. פרסי. פרסי, אופה, חבר'ה, חבר'ה. אז קודם כל אני מבקש, אם יש פה פרסי, להביא לו ממולאים ריקים לשולחן פה כבר, אני מבקש כאילו לא, לא לפשל בקטע הזה, באמת פרסי. אתם יודעים, דרך אגב, למה לא מתרגמים את השירים של בועז שרעבי לפרסית? לך תמצא שם את המילה לתת. זה בטח, זה בטח היה נשמע ככה, לתת, היית מת. אתה יודע, אתה דיברת על מקאמים. וואו, אני מדבר איתך, מה קרה? אל תצחק לי יותר עכשיו באוונטה. דיברת על מקאמים מרוקאים, ראית פעם מקאמים פרסים? נא נא נא, די! בסדר, יש את הסיפור הזה דרך אגב, על הפרסי שהלך לפרוצה. שימו לב, אני בכוונה אומר פרוצה. ואמר לה, את עושה סאדו מזוכיזם? היא עושה לו, כן, אבל זה יקר, זה $1,000. עושה $1,000? עושה כן, סאדו מזוכיזם. ההוא מוציא, נותן לה $1,000. אומר, איפה עושים את זה? אומר, בחצר. הולכים לחצר, אז בדרך היא אומרת לו, תגיד לי, אתה תרביץ לי חזק? מה זה חזק? אני ארביץ לך עד שתחזירי לי דולר, דולר $1,000. חבל לך על הזמן. אין מה לעשות, פרסים זה... אהבת את זה, אה? פרסים זה עם, אנחנו עם שקובץ מכל הגלויות. גם את איתם בחבורה, איך קוראים לה? דנה. איך? דנה. דנה, נו. איצ'קי דנה, איצ'קי דנה, יצא לכם טוב. יצא לכם טוב, מה את עושה בחיים, דנה? מורה. איך? מורה. מורה. אז כבר אני אומר לך, בסוף הערב להישאר להרים את הכיסאות, בסדר? נקמה. בסדר, כבר אני... אתה כאילו הכינים שלך עושים סנפלינג אתה עם הצמה הזאת, אה? מה אתה עושה בחיים? עזוב, עזוב. עזוב, עזוב. אל תצטרך את הקשה להשגה, מה אתה עושה בחיים, נשמה? עזוב, אני עצמאי. עצמאי? כאילו מה, אתה עומד בבית עם דגל, אני עצמאי? מה זה אומר? אל תצטרך, תימני, נכון? תימני, רק התימנים מתחכמים ככה. תימני? תימני? חצי חצי. עשו אותך בשבוע שבוע, מה זה חצי חצי? תימני או לא? אתה תימני? מה החצי השני? חצי, עזוב, עזוב. אתה יודע איזה אוטו התימנים הכי אוהבים לנסוע? ההודי, נכון? אתה מכיר את הסיפור על התימני שחגג יום הולדת 119, אז בא אליו חבר שלו, אומר לו, עד 120, הוא אומר לו, אתה לא תקבע. אבל לא, אנחנו עם כזה, באמת, שקובץ מכל הגלויות, אני לא רוצה להעליב, יש פה אנשים באמת מיוחדים, שמחים. גרוזינים הגיעו לפה היום, יש גרוזינים, אה? עכשיו כל הגרוזינים, מלכודת, מלכודת, אל תרים את היד, מלכודת. אני נשבע לך, אני מת לראות פעם אחת. פעם אחת גרוזיני מגיע למי רוצה להיות מיליונר. מכירים את זה? זה יכול להיות מגניב, נכון? מה המשותף לג'ונתן סוויפט, מארק טוויין וצ'ארלס דיקנס? שלושתם אני לא מכיר אותם. זה עם כזה, נכון? זה עם מצחיק. הם אנשים טובים. ואני באמת... יש לי שכן, יש לי שכן שהוא בן העדה הזאת, אני לא רוצה, באמת, הבן אדם מצחיק, לא יעזור. היה לו יום הולדת, נתתי לו יום הולדת ויאגרה. אז יום למחרת אני פוגש, אני אומר לך, ויאגרה עבד, הוא עושה לי, מה זה עבד? חבל לך על הזמן. אז הוא מספר, איך יהיה? חבל לך על הזמן. אני עושה, אבל מה זה, עושה משהו? הוא עושה לי, הפטמות שלה עמדו ככה. זה עם אחר. אבל אנחנו כאן היום, ביום שישי, חוגגים בשביל ננסי את ה... באמת, העלייה של רומניה. באמת, אני מאחל לכם בהצלחה. ואני רוצה, בגלל שיום שישי כל כך מאופיין על ידי הסרטים בערבית, אני רוצה פעם אחת בטברנה פה לעשות סרט ערבי כמו שצריך. אני צריך ארבעה בנים, בוא אתה בקדמת במה, בוא לבמה. אני צריך ארבעה בנים ובחורה אחת. בוא דוד מקה פרה שלי, נסרת הכבוד פה גם כן, בוא, אוהד ביתר שלי. אתה רוצה לבוא גם כן? אתה בא לבמה, ואני צריך עוד בן אחד, בעצם יש לנו את... איפה הנגן כאילו הנפלא שלכם פה? אני רוצה אותו גם כן, בוא.
בוא נשמה שלי, בוא, תנו לו כפיים, תנו לו כפיים, בוא, בוא. בוא נשמה שלי, בוא, אתה תהיה הכוכב. הופה, ובא לנו איזה מישהי. אבל האמת, בואי, אני אגיד, אני לא רוצה, זה פנינה רוזנבלום לעניים, בחיי. בסדר, בואי, תשבי רגע נשמה, תשבי. יש לנו פה מישהי. אמרתי בחורה, אבל יש פה איזה מישהי, ראיתי אותה, חבל לך על הזמן, אני רוצה שהיא תבוא ותכף תביני גם למה. אז בואי, תנו לו כפיים, תנו לו כפיים, בואי. בואי לבמה, בואי נשמה. בסדר, חבר'ה, אנחנו עושים סרט. איפה אתה גר בארץ? נווה דוד. נווה דוד. אתם יודעים איך אני יודע שהוא גר בנווה דוד? לפי עמידה של האזיקים, תשחרר אחי, אתה לא בנווה דוד עכשיו, עזוב את זה. בסדר, אנחנו נעשה פה סרט ערבי, אתה תהיה הכוכב של הסרט, מה זה אומר? איך שמתחילה המוזיקה, והבחורה המקסימה שתכף עושה את דרכה לכאן, והיא מיד תגיע, בסדר, היא עוד מעט מגיעה, תנו לה כפיים, תנו לה כפיים, שתקבל עידוד, שתקבל עידוד. איך שהיא מגיעה, היא תתחיל, איזה עיקוף, טוב שלא בא דרך מצדה, היא נוסעה דרך מצדה, עושה עיגול. סבבה מותק. בסדר, איך קוראים לה? דינה. דינה, מי אמר שאין סוסים שמדברים עברית? מי אמר? נשמה שלי, כפרה שלי. כפרה שלי, בואי תעמדי כאן מותק. איך שמתחילה המוזיקה, תקשיבי מותק, איך שמתחילה המוזיקה, את צריכה לרקוד במקום, ריקודי בטן במקום, והוא המחזר שלך. מה זה אומר? בשביל לחדד את האווירה, שים עליך כפייה, ואת בזמן, בזמן שאת רוקדת, אתה צריך לפזז מסביבה עם הכינור, בסדר? עכשיו אתה, תכף אני אגיד לך מה איתך, אתה תעמוד כאן, חכה להוראות, כבר אני אגיד לך בדיוק מה לעשות. אתה, לך תעמוד שמה, לך תעמוד שמה, לך תעמוד פה, אתה מוסיף ציוריות לכל הקטע, מה זה אומר? תירגע עם העיניים האלה, תירגע, אתה מלחיץ אותי עם העיניים האלה, יש לו עיניים של מטורף. אתה צריך לעוף הלוך חזור כמו ציפור, כי אתה מוסיף ציוריות לקטע, בסדר? ככה זה, שים את זה על הראש, אתה עף הלוך חזור כמו ציפור, עוד לא, עוד לא, נשמה, עוד לא. אתה עף הלוך חזור כמו ציפור, עכשיו אתה עומד מאחורי העץ הזה, ואיך שאני מסמן לך, אתה יוצא ואומר, יא חביבתי קוקו לקהל, בסדר? תגיד את זה, ככה חביבתי קוקו לקהל. יא חביבתי קוקו לכיוון הקהל, לכיוון הקהל. אל תגיד לכיוון הקהל, אל תגיד לכיוון הקהל. כאילו יא חביבתי קוקו לקהל, אבל לא, אל תגיד לקהל, לכיוון הקהל, בסדר? עכשיו, קבל, קבל. עכשיו אני מבין למה באת עם החולצה שכתוב עליה די שתיים. זה דיביל בריבוע, בכלל. יא חביבתי קוקו וזהו, בסדר וזהו, אתה אף הלוך חזור, עכשיו אתה הכוכב של הסרט, מה זה אומר? אתה פשוט, אנחנו עושים משחק מילים, אתה מחזיק חומוס, ואתה כמו ישראלי מצוי, דופק חומוס. עכשיו בסוף הקטע שנגמר הכל, ואתה מפזז מסביבה, ואתה אף, בסוף הקטע אתה מגלה שזה אבא שלך. אתה צועק לו, יא בבא, צעק יא בבא? יא בבא! אתה צועק לו, יהיה לך קשה לו עלינו, כן, אבל צעק לו, יא איבני, צעק לו יא איבני? יא איבני. יא איבני, ואתם רצים ומתחבקים. אתם רצים ומתחבקים בסוף. רק בסוף? כן, רק בסוף. איך שהם מתחבקים, אתה אומר בסוף, יא סלאם יא אבויה. בסדר, במהלך הקטע אתה אומר, יא חביבתי קוקו, בלי לקהל, ובסוף אתה אומר, יא סלאם יא אבויה. אתה מבין מה אני מסביר לך? אתה רוצה פרוספקט? אתה מבין? אוקיי, קדימה, מוזיקה, מוזיקה, ואתה טוב. בסדר. יא חביבתי קוקו. חביבתי קוקו. עוד פעם. רוץ אחד, רוץ אליו, רוץ אליו, חבק אותו! מה לצועק? יא סלאם! יא סלאם, יא סלאם! תגיד, אתה מאמין באלוהים? אה, ברצינות, כן? אחרי מה שהוא עשה לך? תנו לו כפיים, אתה מתלהב אתה, אה? אתם יודעים למה הוא דפק את החומוס? אתם יודעים למה הוא דפק את החומוס? כי כשהחומוס אחלה, הכל אחלה! תנו לו כפיים, תודה רבה, תודה רבה! תנו לו כפיים. נגמר חבר'ה, נגמר, להתראות, אילה לך, אילה לך. תודה רבה להם, תנו להם כפיים, חבר'ה, הם עלו לבמה פה, בן אדם דפק חומר. תודה רבה, לנאור ציון.